הטיפול בנשים שחלו בסרטן השד הוא שרשרת טיפולית המתחילה באבחון ונמשכת בטווח רחב של אפשרויות טיפול. מכון הממוגרפיה מרכז את כל הבדיקות לאבחון של סרטן השד. האבחון כולל בדיקה ידנית, ממוגרפיה ואולטרסאונד, ובמידת הצורך גם ביופסיה ובדיקת MRI. ככה נראית ממוגרפיה, זה שני צילומים לכל שד, ובשד שמאל פה אנחנו רואים ממצא שנראה חשוד. זה באמת היה גוש קטן, 8 מילימטר, וזאת הכוונה של ממוגרפיה, לתפוס את הסרטן בשלב מוקדם כשהוא ניתן לטיפול. הטיפול באישה שחלתה בסרטן השד הוא תהליך המחייב שיתוף פעולה של מומחים מתחומי רדיולוגיה, גנטיקה, אונקולוגיה, כירורגיה, פלסטיקה ופתולוגיה, וזאת לצד ליווי אישי ותומך במטופלת. הייתה לי תחושה שאכפת להם ממני ורוצים את הכי טוב בשבילי. אפשרויות הטיפול בסרטן השד רבות ומותאמות באופן אישי לכל מטופלת. במידת הצורך נמליץ על התערבות ניתוחית. היחידה לכירורגיה של השד מבצעת את מגוון הניתוחים בשיטות ובטכניקות מתקדמות, כולל שימוש במכשיר האינטרבים להקרנה במהלך הניתוח. סיוד שמאפשר לתת הקרנה תוך ניתוחית, זאת אומרת שבחלק מהמטופלות אפשר להימנע מריצה של 4 שבועות בערך לכ-20 טיפולים של קרינה ולקבל את הקרינה בזמן הניתוח. המרכז לבריאות השד בשערי צדק מזמין אתכן לבדיקה לגילוי מוקדם של סרטן השד. אבחון וטיפול מוקדם מציל חיים. אם וחס וחלילה מגלים אצלך משהו, לדעת שיש טיפול מקצועי וחם ואוהד ותומך פה בשערי צדק.